שק חדשות. אוי, מיוחד. טום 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 טום. שלום, אנחנו פה במקרה הגלגל, עם הניצול היחיד. עמרי, מה קרה פה בדיוק? תסביר לנו. אני רק יודע שזה היה נורא. מה קרה? בוגה! פלשבקים! וואו! יש שמעו, רק יודע דבר אחד. דבר אליי. אין מצב שיהיו גלגלים במזרח התיכון. אני אומר לך, זה אפשרי. וגם ערבים אין. אבל זה ברור, אבל כאילו זה ערבים, זה הסיכויים יקרה. שזה יקרה. זה מה זה? גלגל. גלגל מסתיים.